שלום רבי אבא. שלום. היום נדבר על החלבונים, תספר לי בקצרה על החלבון, ממה הוא מורכב. החלבונים נחוצים לתפקוד התקין של גופנו, הם חיוניים לחיים. שלא כמו הפחממות, אף מזון אחר, שגופנו יכול גם להסתדר בלעדיו, בלעדי החלבונים גופנו לא יכול להתקיים במשך הרבה זמן. החלבון מורכב מאבני בניין שנקראות חומצות אמינו. חומצות אמינו בונות את החלבון בדומה ללבנים שבונים את הקיר. ניתן לדמות זאת ל-22 האותיות שלנו, כך גם 22 חומצות האמינו, שבעצם הן מרכיבות את החלבון. ואפשר ליצור איתו אין ספור צירופים, כמו עם 22 אותיות שאפשר ליצור אין ספור צירופי מילים, כך עם מבנה החלבון אפשר ליצור אין ספור צירופי... אוקיי, שאלה נוספת, מה מקור החלבון במזון? החלבון מצוי במגוון מזונות, כמעט בכולם. הרעיון הוא איזה ערך ביולוגי יש לחלבון. לכל חלבון יש ערך ביולוגי שונה. כאשר הערך הביולוגי הגבוה יותר של חלבונים מצוי בעיקר בעולם החי. בבשרים, עופות, דגים, ביצים, גבינות, מוצרי חלב. שם המקור של החלבון, הערכו הביולוגי הוא גבוה יותר, והוא מכיל את כל חומצות האמינו שבונים את החלבון. לעומתו, יש חלבון חסר שמקורו בצומח, למעט סויה. חלבון חסר כגון חלבון שמצוי בחיטה, או חלבון שמצוי בחומוס, או חלבון שמצוי בתחינה, שמפקים מסומסום. זה חלבון חסר, אבל כרגע, ברגע שמשלבים את שני סוגי החלבונים, את דגן וקטניה ביחס של שליש על שני שליש, ניתן לקבל חלבון בעל ערך ביולוגי גבוה, וזאת על ידי השלמת חומצות האמינו שחסרות. ליזין ומתיונין הן חסרות בדגנים ובקטניות. אוקיי? לכן כל מקור הוא עשיר יותר בסוג זה או אחר של חומצות אמינו, וההשלמה שלהן נוצרת, תן דוגמה למזון צמחי שהוא יהיה מושלם מבחינת חומצות אמינו, זה למשל לחם עם חומוס. חומוס זה קטניה, לחם הוא דגן, והשילוב ביניהם נותן לנו את החלבון בעל ערך ביולוגי גבוה. לכן צמחונים למיניהם שצריכים לקבל חלבון מלא כדי למנוע פירוק שריר, טוב יעשו אם יצרכו לחם עם חומוס. האם קיים חלבון שהוא מושלם? החלבון המושלם, המרדף אחרי החלבון המושלם כבר התחיל בעיקר את הספורטאים. החלבון המושלם מצוי במקורו, כמו שאמרתי, יותר בעולם החי, אשר יש את החלבון חלבון של חלב, שחלב מכיל שני פרקציות בתוכו, אחד מהם נקרא חלבון של קזאינים, אחד מהם נקרא חלבון של ווי, של מי גבינה. כאשר המי גבינה מכיל ריכוז של חומצות אמינו חיוניות בריכוז הכי גבוה, כמעט פי שתיים מכל מקור אחר. ולכן החלבון ווי, הערך הביולוגי שלו באמת הוא כמעט 100%, והוא בעל ערך ביולוגי, הציון שלו הוא הכי גבוה. יש כמובן את חלבון הביצה, אלבומין, שהוא חלבון גם כן בעל ערך ביולוגי מאוד גבוה. אל לנו לשכוח שמתוך הביצה מתפתח האפרוח, מתפתחים משם חיים. לכן שם בעצם החלבון הוא בעל ערך ביולוגי גבוה. כנ"ל גם לגבי עופות, דגים ובשרים למיניהם, ששם ערך ביולוגי אומנם הוא יותר נמוך באופן יחסי, אבל ריכוז החלבון וכמות החלבון הוא יותר גדול. מה כמות החלבונים שגופנו זקוק במהלך היום? הגוף שלנו זקוק לתצרוכת חלבונים של בערך 0.6 עד 0.8 לבן אדם ממוצע לכל קילו משקל גופו, כאשר ה-RDA ממליץ על 0.8 עם מקדם הגנה. ספורטאים ואתלטים לסוגיהם השונים צורכים כמות יותר מוגברת של חלבון. למשל ספורטאי כוח, פיתוח גוף, מרים המשקולות צורכים פי 2 מכמות החלבון ויותר. ישנם כאלה ספורטאים שצורכים בין 1.5 גרם ל-2.5 גרם חלבון לכל קילו משקל גוף. כאשר ספורטאים הם יותר לכיוון הסיבולת, הצריכת חלבון שלהם צריכה להיות יותר נמוכה. כשפה אני מדבר על טווח של בין 1.2 ל-1.5 גרם לכל קילו משקל גוף. כמובן שאת צריכת החלבון יש לחלק על פני שעות היום. אין לצרוך כמות חלבון מאוד מאוד גדולה במכה אחת, כי הגוף שלנו אינו מסוגל לאגור חלבונים לטווח ארוך. בניגוד לפחמימות שהגוף שלנו כן מסוגל לעבור בצורת גליקוגן. תודה. תוספי חלבון, האם הם נחוצים? תוספי חלבון נחוצים לחלק מהספורטאים או האנשים בכלל, רק במקרים של חסר חלבון או תזונה לא מאוזנת או מצבי סטרס קיצוניים או אימונים מפרכים.
כאשר לצערי הרבה אנשים צורכים חלבון שלא לצורך, כתוסף מזון. הרבה פעמים מקבלים יותר מדי חלבון, ואז הכליות והכבד שלנו אמורים להתמודד עם התצרוכת הגבוהה הזאת של החלבון, וכך בעצם אנחנו מעמיסים על מערכת, על הפילטרים שלנו, שזה גם הכבד וגם הכליות, עבודה נוספת. שמצבים כאלה יכולים להגיע גם לאי ספיקת כליות, במקרים קיצוניים לטווח ארוך, ומי שיש לו ליקוי כזה או אחר שלא ידוע לו בכליה, יכול להגיע למצבים כאלה. כאשר ישנם הרבה אנשים שבאמת אכן זקוקים לזה, ספורטאים או אנשים שמצויים בסטרס קיצוני או חולים שונים לאחר ניתוחים, כוויות נרחבות וכו', שהם באמת זקוקים לתוספת קלורית הרבה יותר גבוהה שמקורה בחלבון, וזאת כדי להשלים ולבנות את הרקמות. ספורטאים ומפתחי גוף בכלל צורכים כמויות גדולות יותר של חלבון, במטרה להכיש את בניית השריר והתאוששות השריר. כך שזה לא תמיד לצורך. בן אדם ששוקל 60 או 70 קילו, כדי להגיע לגרם וחצי קילו, להגיע ל-90 גרם חלבון, זה לא סיפור מורכב כל כך. ובכל זאת אנשים מעמיסים על עצמם תוספי חלבון, שעמיתים להם הרבה פעמים בחדרי הכושר. שוב פעם, שלא תמיד באמת שהם זקוקים לאותה כמות חלבון הזאת. הרבה אנשים כן זקוקים לזה. תוספת של חלבון היא חיונית, החלבונים בצורת הפקה שניתנים בתוסף מזון נקלטים בצורה מהירה יותר, אך גם כאן צריך לשים לב לכמות הסוכר החלב שיש בתוך חלבוני ימי גבינה, שנקרא לקטוז, שמופיע שם כגלוקוז על המוצר עצמו, כדי לא לצרוך יותר מדי סוכרים או שומנים למיניהם בתוסף חלבון. הרבה פעמים תצרוכת גבוהה מאוד של לקטוז שיש בתוספים כאלה ואחרים, תגרום לירידה בספיגת החלבון. ואז כתוצאה מכך, לפעמים שצ'ולים, לפעמים ספיגה לקויה של חלבון, וזאת למרות שצרכנו חלבון מתוסף מזון.